החלפת הבעלות המתקרבת, כשרק שתי נקודות מפרידות בינה לבין הקו האדום, מרחם מכבי נתניה את הלהיט הנוכחי של הליגה הפועל תל אביב. בתשעת המשחקים האחרונים, השחקנים של קשטן השיגו 21 נקודות וכבשו 21 שערים. רמי וייץ ושלמה שרף היו בקופסה. קאט אדומיה היא כמובן לזכרו של אביו של אלן מסעודי, שנפטר כאמור. מסעודי החליט שהוא משחק. הנה רזק, מאוד שלושה שחקנים של הפועל מאחוריו, מסעודי, מסעודי, מסעודי לוקח את הביתה. הבחור הזה לא משחק, הוא פצוע. דגו, אנטבי. הסתכלות טוב מאוד. עכשיו הולך ורמוט, בנגיעה אחת, בדיר! יפה! אבל לא תכליתי, שוב בדיר לא מוצא את המסגרת, משהו כנראה ברגל עדיין לא מאופס, אבל התקפה יפה שלו. כל המהלך יוצא מהכלל נכון, תראה את ההורדה של גיל ורמוט, איך הוא נותן את הכדור האחרונית לקו שני, לשחקן שבא עם הפנים לשער, אבל בדיר לא מאופס, הוא צריך להוריד את הגוף, לפתוח את האצבעות, להכניס את הרגל מתחת לכדור, ולשים את הכדור הזה בתוך השער. אם מישהו בעל סמכות רואה את מה שאנחנו רואים, אני מבקש מהר מאוד לבוא ולהוריד את החבר'ה האלה מהעמוד. סכנת נפשות. לא בכדורגל שהכל מהיר וצפוף. יבוא יד מול השער! וזה לא עובר! כן? מה מסמן שם וקסברגר? אולי יבוא יד עשה אווירה על השוער. אני חושב שהיה צריך לשרוק פה לנגדל של יבוריה בכלל. דגל לא היה, שריקה לא הייתה, יבוריה בקושי משתלט על הכדור, גם פרץ לא עובר את הקו הכדור, ויבוריה הולך עם שתי הרגליים אל הגוף של פרץ, ועל כך השריקה של וקסברגר. בוא נראה. הכדור צריך לעבור במלוא היקפו את הקו, לא עבר. הוא עושה אווירה פה בועט כבר לידיים, הוא בועט. פנציל. יברויאן צריך להוציא את המסירה, עושה את זה מצוין, ורמוט, מחזיר את זה, יברויאן קצת מאבד את הצפון, את הכיוון, בדיר אולי יעשה את זה מרחוק. מכין את הכדור לאנטבי! החוצה. פעמיים, פעם אחת ניסה בדיר, עכשיו הניסיון של אנטבי לכבוש מרחוק. דגו. חמק מטאגה, אבוטבול. וואה, שמותה של פרץ, אבל למזלו קיינן היה שם כדי לחלץ את הכדור. הייתה מפתיעה. וואה, השמותה הייתה מפתיעה עוד יותר. הנה בא הכדור הרוחב, יש שם עבירה בתוך הרחבה. כרטיס צהוב לבדיר. פנציל עוצר את בדיר לפני שהוא אוכל את וקסברגר. בואו נראה על מה הכעס של אנשי הפועל תל אביב. יש שם הרבה תפיסות בחולצה. כולם תפסו את כולם. אתה תראה תמונה, לא תאמין. תסתכל, שני ידיים, תראה. כן, כן. זאת עבירה, דור. כל אחד תופס את השני, מחבק אותו, מסובב אותו. לא, כמו אימון לג'ודו, תסתכל, זה כמו אימון של ג'ודו, תסתכל, מי פה, הם הולכים לעשות פה להפיל שחקנים, תראה איך, עם שני ידיים תופסים. אני ראיתי כאן שני פנדלים. שניים, שלושה, ארבעה פנדלים יש פה. שוב פנים, עכשיו גם טלקר עולה כדי לעזור. וקסברגר עומד שם ולא עושה שום דבר. טוב, בוא נראה שוב שלמה יחד את האירוע שהיה קודם בתוך הרחבה של הפועל תל אביב. עבירה של דום. דומבה. עבירה לא על דום, עבירה של דום. עוד גול. אנטבי. דגו מנסה להגיע, יש כאן עבירה. אם יש כאן עבירה, זה היה בתוך הרחבה. ולמה וקסברגר שם את הכדור מבחוץ? בחוץ, בחוץ. חוץ ממסעודי, כל יתר שחקני השדה שמכבים איתנו בתוך הרחבה. סיבוב טוב לפינה הקרובה זה שער. והכדור הולך לעמוד ולמשקוף!
קדימה, לא, אין, יש כאן דגל לנבדל, אין שער להפועל תל אביב. בדיר חובב, אחד הימים האיומים שלו, הוא שוב לא מאמין, הוא שוב בא בטענות אל השופטים. בואו נראה האם צודק נחמיאס בקביעה לנבדל. הנה הנגיחה לעבר השער. יש. יש נבדל. כן, יש נבדל. בזמן שהכדור הלך לעבר השער, בדיר היה בנבדל. הוא הפך להיות אקטיבי, ולכן... ברגע שכדור הגיע אליו, אתה צודק. טוביאק. יש לו טלקר בצד ימין. והכדור כמעט נכנס. הנגיחה הזאת של רזק. יש כדור, יש כדור. יש מי שיביא כדורים. טל בנין, כדור חופשי לנתניה. הרבה צהובים רצים אל הכדור הזה! וזה נכנס! שער! של מכבי נתניה! 1-0! טל בנין עם הכדור. ההגנה של הפועל תל אביב לא מצליחה להרחיק, וקימוטו, קימוטו בסופו של דבר דוחק את זה פנימה. רק לפני שתי דקות באנו אליו בטענות שמה שהוא עשה זה לא כדורגל, אבל קימוטו בסופו של דבר, תוך כדי נפילה, תוך כדי קליעה, מסדר לעצמו את הכדור ודוחק אותו פנימה. וקסברג מסתכל ארוכות על הכוון, רואה את הכוון רץ לאמצע המגרש ומאשר את השער. ולמה לא בעצם? 1-0 נתניה. עזק. מסודי! וואו, זה היה קרוב. היה מהלך, מהלך יפה מאוד. איזה פס, איזה מסירה הוא מקבל פנימה, והביתה שלו מושלמת, פינה רחוקה. תרבו, מותר את האצבעות, ביתה נהדרת. עוד התקפה של הצהובים, רזק, קימוטו. אין כאן נבדל, נדמה לי שהכדור הגיע ממגן של הפועל תל אביב. האם נדמה לי שהכדור הגיע ממגן של הפועל תל אביב, לא? בוא נראה. קימוטו מאבד את הכדור. הנה הבעיטה של שחקן הפועל תל אביב. אין פה נבדל. אין פה נבדל. לפי החוקים המאוד יסודיים של הכדורגל. כן, בדיר מוסר את הכדור הזה, סתכל. כן, מסירה של בדיר, מסודי אומר תודה רבה, מחפש את הפינה של אלימלך, ואז פתאום דגל. אך דודי. דגו. ברדה. כדור מצוין של ברדה. דגו הולך לפרץ! וזה הולך החוצה. הכדור הזה של ורמוט הולך החוצה. טוב, בכל מקרה, הנקודות האלה מאוד יקרות עבור מכבי נתניה. יוצאים לפגרה עם קצת אוויר שאפשר לנשום, אתה יודע. אני חושב שטל בנין נמלט כאן במזל מכרטיס אדום. יש לו כבר צהוב אחד, והוא היה צריך לקבל צהוב גם על הכניסה הזאת. טל בנין, וקסברגר מציץ בשעון, ושורק, נגמר. 1-0 במכבי נתניה. החבר'ה של מכבי נתניה רצים ישר אל מסודי. טל בנין מבקש מהקהל, תגידו לו תודה. הוא לא נסע הביתה אחרי שאבא שלו נפטר. הוא נשאר כאן כדי לעזור לנו. במשך כל המשחק אנחנו שלטנו. ואני חושב שאם אני אומר משהו על השיפוט, זה רק יהיו דברים חמורים וחמורים ביותר. כי היו פה 3 בעיטות 11 מטר שלא קיבלנו אותם. ובכלל, כל רמת השיפוט הייתה בלשון המעטה חלשה.